רבותיי, כמה דברים שהגמרא מביאה שגורמים בן אדם שפתוח את פנקסו. עיון תפילה, וגמרא מביאה שמי שהולך תחת קיר נטוי או כותל רעוע, נכנס במקום סכנה. זה נקרא קיר נטוי, כותל רעוע. עובר ליד הכותל ויכול ליפול עליך. מה, אתה סומך על נס? אסור לסמוך על הנס. שכל מי שסומך על הנס, מנקים לו בזכיותה. ואסור לסמוך על הנס, שמה אין עושים לו נס. אולי לא אסור לך נס. יגידו לך, תשמע, נגמר החלב, אין נס, יש הקפה שחור. אין נס, אח שלי. נגמר. יש אספרסו. שמה אין עושים לו נס? ואם עושים לו נס, מנקים לו בזכויותיו. שנאמר, יעקבין אומר, קטונתי מכל החסדים, וכל הזה שעשית את עבדך, נגמר. אז מה עשית? נורא והיום. טוב, בסדר. אני שומע. אז יש לנו עיון תפילה. מה זה עיון תפילה? יש לנו שם כמה פשטים, גמרא בבא בתרא, סוף בבא בתרא. יש לנו כמה פשטים, מה זה עיון תפילה? הפירוש הפשוט זה מתפלל, ואחרי התפילה אומר, תשמע, התפללתי טוב, הרגשתי שהתפללתי טוב, יעלו לי מן השמיים. הוא סומך על התפילה, צדיק, בוא נראה מי זה. מעשמו, כלב, אבנה ללכלב, מה זה הדבר הזה? איך לא ידענו עליו? שתוק. אף פעם אל תחשוב, התפללתי טוב, מגיע לי שיענו לי. תתפלל לרחמים לבורא ואתה כלום. אבוא כי אני שואל על פתח. ככה מבקשים הקדוש ברוך הוא, תפילה לעני כי יעטוף. אומר הזוהר הקדוש, יש בתהילים תפילה למשה, תפילה לחבקוק. יש מלא תפילות, אבל הגדולה מכולם זה תפילה לעני כי יעטוף. יותר מתפילה למשה אפילו. אין יותר מעני. צריך לעשות עצמו עני לפני השכינה. אה? אוכיל עליהם, אחלה פנה, בואו שעולה, תעזור לי, לא מגיע לי כלום. ראשית דבריי, אין לי פה לדבר, לא מצח להאמרים ראש, אין לי כלום. כשאדם בא בגישה כזאת, ודאי עונים לו מן השמיים. יש לזה כוח גדול. לכן, אסור להתפלל בצורה כזאת בעיון תפילה. מה אתה מעיין? כל המעיין בתפילתו סוף בא לידי כאב לב וכו'.